הם ידעו שזה ילד חסר ישע, הם ידעו שזה ילד יותר חלש מהם. ככה להתעלל. כבר חודשיים רחל מתקשה להאמין שבנה דוד, בן 12, הנמצא על הרצף האוטיסטי, עבר התעללות ופגיעה מינית ממש ליד הבית. הוא רעד, פנים מלוכלכות, הוא בכה, אני אף פעם לא ראיתי אותו במצב כזה. ואז הוא התחיל לספר לי שם שאמא הם הכניסו לאצבעות, הם עשו את זה חזק וזה היה מאוד כואב. הוא ביקש ממני סליחה שהוא אמר שהוא רצה ללכת משם, אבל הם לא נתנו לו. במשך שעות עבר דוד התעללות מינית, פיזית ומילולית קשה בידי שני ילדים בני 8 ו-11 שלומדים איתו בבית הספר. הם הכריחו אותו לנשק להם, הם הכריחו אותו לאכול חול. ילד אחרי השתלת כליה, זה סיכן את החיים שלו. הוא התחיל להגיד לי שהם הרביצו לי חזק. רחל החליטה להגיש תלונה, אז נחקר דוד בידי עובדת סוציאלית ולא חוקר מיוחד, כפי שהחוק מחייב במקרים שבהם מעורבים אנשים עם מוגבלות. דיברה את עובדת סוציאלית רק פחות מ-10 דקות. היא אמרה אחר כך שהוא לא משתף פעולה, אי אפשר לדבר איתו. אני אמרתי שאני, אבל הוא מספר לי, אז היא אומרת לי שאולי בגלל שאת אימא הוא סומך עלייך יותר, ולנו הוא לא רוצה לספר כי זה מאוד קשה. בהתאם למסקנות החסרות מהחקירה, הוחלט כי בנה יחזור לבית הספר במסגרת תוכנית מוגנות, שנועדה ליצור הפרדה בינו לבין הילדים הפוגעים הלומדים באותו בית הספר. מהר מאוד, היא נכשלה. בן שלי הלך לבית הספר במשך כמעט חודש, כי הבטיחו לי שאין מצב שהם נתקלים אחד בשני, ואני אמנתי. ואחר כך אני שמתי לב שבן שלי מתעורר באמצע הלילה, יש לו סיוטים מאוד גדולים, ואז אני התחלתי לברר אותו. האם אתה רואה את הילדים האלה? אז הוא אמר לי, כן, אמא, הילד הזה התקרב אליי בהפסקה, ואני פחדתי מאוד. דוד נשלח לאבחון פסיכיאטרי, שם נקבע שהוא סובל מפוסט טראומה. הפסיכיאטרית הוסיפה שההישארות של דוד באותה מסגרת עם הילדים הפוגעים עלולה להחמיר את מצבו, ועצם הידיעה שהם באותה מסגרת עשויה לפגוע בו. יכול להיות שהם לא עושים שום דבר עם זה. זה שבן שלי עבר התקפה מינית קשה והרביצו לו והשפילו אותו, זה דבר אחד. אבל זה שעכשיו אני מקבלת תשובה ממערכת כזאת, זה יותר גרוע נראה לי. כבר יותר מחודש דוד נשאר בביתו ומצבו מחמיר, בעוד הילדים הפוגעים ממשיכים בחייהם כרגיל. הוא ירד במשקל, הוא מקיע, הוא מרטיב בלילה. אני החלטתי שהוא לא חוזר לשם עד שהילד הפוגע ממשיך להיות שם. המערכת עד עכשיו היא מדברת על זה כאילו מדובר בילד שהוא לא אוטיסט. אנחנו נפנה לבית המשפט בעתירה מנהלית. אנחנו מקווים מאוד שבית המשפט יורה לגורמים המוסמכים לעשות מה שצריך. כעת רחל מקווה שיבחנו שוב את ההחלטה וירחיקו את הילדים הפוגעים, ובעיקר שבנה יוכל סוף סוף להתחיל בתהליך השיקום. אני פשוט רוצה להבין למה הבן שלי זה שצריך לשלם מחיר. לא מספיק שהרסו לו כל החיים? ממשרד החינוך נמסר בתגובה, האירוע המדובר התרחש בשעות אחר הצהריים מחוץ לבית הספר. הועברו לבית הספר המלצות להמשך הטיפול, ואלו מיושמות על ידי הצוות בהתאם. בית הספר מקפיד על הפרדה מוחלטת בין התלמידים לכל אורך יום הלימודים, ובמקביל מעניק מעטפת טיפולית לכל המעורבים מתוך מחויבות לשלומם. מריית אשדוד נמסר בתגובה, תוכנית המוגנות אשר אושרה על ידי משרד החינוך וכבר מיושמת הלכה למעשה, נכתבה על פי העיקרון שהילדים לומדים בנפרד ושוהים בחצר בית הספר בהפסקות נפרדות.